אני למדתי בבית ספר עברי, עברי, בשם תושיר, ששפת ההוראה שם הייתה עברית, הלימודים התנהלו בעברית, וכמובן השפה הפולנית גם כן, השפה הפולנית שלטה ברחוב. אם היינו יוצאים לרחוב, אנחנו היינו מדברים על פי רוב פולנית. בבית השפת האם הייתה יידיש, ובבית הספר זה היה עברית. בעיירה של אבי, הילדים אפילו, אני נסעתי לשם כמה פעמים להיות אצל הסבים שמצד אבי, הם אפילו דיברו ביניהם עברית אפילו מחוץ לכותלי בית הספר. אני הייתי יכולה להתערות איתם כשהייתי באה לקיץ, מכיוון שידעתי עברית מבית הספר שלי. בהחלט זה היה בית ספר שידע על ציון, ידע על ירושלים, על ארץ ישראל, ובהחלט אנחנו היינו בהחלט גם כן במגמה ציונית. קופסת קרן קיימת אני זוכרת מבית הספר מאוד, כיוון שאם דיברנו בהפסקה בינינו יידיש או פולנית או משהו, כל שפה חוץ מעברית, הקנס היה 5 גרוש לקרן קיימת שצריך היה להטיל הקופסה. והיה אח בשם מיכל, ואותו היה לנו בית ספר עברית, זה היה בית ספר מאוד יקר, זה פרטי. ובשבילי הקטנה כבר לא היה כסף לשלוח אותי או ליידיש או לעברית, אז שלחו אותי לעממי, זה למדו שם גם פולנית. אבל ילדים היו יהודים. זה בית ספר יהודי, זה היה קוראים פופשכנה, זה פופשכנה זה בית ספר עממי. זה בית ספר ממשלתי? זה היה בית ספר ממשלתי. איפה שאח ואחות למדו, זה היה פרטי. למדתי בבית ספר עברי מסורתי. אני אומר מסורתי, למדו הכל בעברית, הרבה תנ"ך, אבל לא היינו, בלי כיפות התהלכנו. אני תמיד אומר שלמדנו בעברית, בהפסקות דיברנו פולנית, בחצר שיחקנו יידיש, ובבית שמעתי רוסית, כי ההורים ביניהם דיברו רוסית. אנחנו התעסקנו בבית בספורט הרבה. גם אתה? גם אני, גם אחי הגדול אמרתי, הרי היינו לגלוש על סקי ושחינו הרבה וזה, אז לפי הבריאות היינו די בריאים. היינו הולכים למשחקי ספורט, זה כן. אני זוכר שבא הפועל מישראל, שיחקו עם המכבי בעיר שלנו, והם ניצחו 5-2 נדמה לי, אפילו התוצאה אני זוכר עד היום.